שולחן ערוך סימן תכ"ט סעיף א', שאין נופלים על פניהן בכל חודש ניסן, ובו וצעיפים. א', שואלים בלכות פסח קודם לפסח 30 יום, הגהה זה הרמה, ומנהג לקנות חיטים לחלקה לעניים לצורך פסח, וכל מי שדר בעיר י' ב' חודש צריך ליתן לזה. לפני הפסח למדנו בגמרא, הגמרא אומרת במסכת מגילה בדף חפתת עמוד ב', במסכת עבודה זרה בדף ה', בעוד כמה מקומות בגמרא, שביום חג פסח משה רבנו היה מזהיר את עם ישראל ומלמד אותם הלכות פסח שני, דהיינו בי"ד בניסן הוא כבר היה מלמד אותם על פסח שני, שזה בי"ד באייר, הוא כבר מלמד אותם הלכות אחרות. מכאן למדנו ששואלים ודורשים בהלכות החג קודם לחג 30 יום, דהיינו מיום פורים בעצמו כבר צריך להתחיל ללמוד הלכות פסח. לא רק לגבי הלכות חג פסח, לגבי כל הלכות, כמו לגבי הלכות יום טוב של שבועות, יש מהפוסקים שכתבו שמספיק מאלף סיוון, אבל סוכות, הלכות ראש השנה, הלכות כיפור, נוהגים ללמוד את זה 30 יום קודם. אבל רואים שהשולחן ערוך איפה הביא את ההלכה של שואלים בהלכות אחר קודם לחג 30 יום? הוא הביא את זה דווקא בהלכות פסח. למה השולחן ערוך הביא את הדין הזה דווקא בהלכות פסח? הרי בגמרא, שהגמרא אומרת ששואלים קודם לחג 30 יום, הגמרא לא הבדילה בין הלכות פסח לבין הלכות עצרת לבין הלכות חג סוכות. אז למה השולחן ערוך הביא את ההלכה של הלכות פסח קודם לפסח 30 יום דווקא בהלכות פסח? והתשובה לזה, מכיוון שהלכות פסח הם רבים. יש לנו הלכות הבדיקת חמץ, יש לנו הלכות אפיית המצות, הלכות תחינת החיטין, הלכות הגעלת כלים, כן, הלכות תערובת חמץ, הלכות ביעור חמץ, הלכות מצוות תשביטו, יש לנו מצוות עשה, מצוות לא תעשה, כן, יש הלכות מים שלנו, הולכים לביאים אצלנו בבית כבר הביאו, אנחנו כל שנה עושים, ברוך השם, הרבה שנים עושים מאפייה בבית, אצלנו כבר הביאו לפני פורים, הביאו כבר את המים, מים שלנו, הולכים למעיין, כן, בבין השמשות, והם ממלאים מים מהמעיין, איך שיורד, ככה ממלאים כמה ארגזים, כמה ג'ריקנים, קנקנים, ומביאים את זה, אופים, גם בשביל כל הפסח, וגם בערב פסח אחר חצות אנחנו נוהגים לאפוס, במשך שנים רבות. למה זה המצווה? כתוב בשולחן ערוך, מי שיראה בסימן תו סמך, כתוב בשולחן ערוך שנוהגים, הראש היה בעצמו רבנו אשר, שהיה מגדולה הראשונים, אביו של רבי יעקב בעל הצורים, הוא בעצמו היה נזהר לאיפה תפיית המצה, מצת מצווה בסימן תו סמך סעיף ב', הראש היה משתדל במצת מצווה ועומד על עשייתה ומזרז העוסקים בהם ומסייע בעריכתן, וכן ראוי לכל אדם לעשות להיטפל הוא בעצמו במצווה. והיינו, אם יש לך אפשרות, אל תלך תקנה רק ב-100 שקל, 150 שקל במאפייה המהודרת, אלא אתה בעצמך תעשה לך המצות, תבוא תיקח כמה אנשים למדו הלכות, יודעים איך לאפות, אתה קונה את הבון, אני יודע מה, קונה איזה משהו, קונה או על גז או גריל, אפשר לעשות גם בגריל, כן, גם בגריל אפשר. למדת את ההלכות טוב, אז אתה עושה לעצמך, אתה עושה לך כמה קילו, גם ליל הסדר, אחרי חצות, חצות היום, והמעלה שלהם גדולה מאוד, כמו שנלמד בעזרת השם בהמשך. אז רואים שההלכות, אבל בשביל לעשות המצה שאתה אוכל, יש הרבה הרבה הלכות לפניכם. יש שמורה משעת קצירה, יש שמורה משעת חינה, שומרים שלא ייפול שם המים, שלא יהיה חומש, שלא יחמיץ, כל מיני הלכות, כל מיני הידורים, כל מיני דינים.
אז לכן הלכות פסח הם רבים, וגם המרור, גם הכל, יש בו הרבה הלכות, כל אל הסדר יש הרבה הלכות בשבילהם. אז לכן דווקא בהלכות פסח כתב השולחן ערוך את הדין ששואלים בהלכות החג קודם לחג 30 יום. אף על פי שבאמת זה לא נאמר רק בגמרא לגבי הלכות פסח, זה גם לגבי הלכות חג סוכות, וגם לגבי הלכות חג עצרת, וגם לגבי שאר ימים טובים, גם לגבי שאר זמנים כותבים הפוסקים. למה כתב את זה בהלכות פסח? כיוון שהלכות פסח רבים הם, וגם יש לנו את העניין שאדם נזהר מחמץ במשהו, כמו שמשמע בזוהר וכמו שכתוב בכתבי אריזל, והביא את זה הבאר היטב כאן בהלכות הפסח, שאדם שנזהר ומחמץ במשהו בפסח, כן, אז מובטח לו, מה מובטח לו, אמיר? מובטח לו שישלים שנתו. מובטח לו שאדם שנשמר מהחמץ, כך הביא הבאר היטב בסימן תו ממזיין. כן, כן, אפשר לשאול, ודאי שאפשר. אם אמרת שדברים חשובים, אתה מצא לא לשאול. רגע, הנה אומר הבאר היטב, סימן תו ממזיין, סעיף קטן א', האריזל כתב, הנזהר ממה שהוא חמץ בפסח, מובטח לו שלא יחטא כל השנה כולה. לא יחטא כל השנה. מה אתה אומר? כן. אם יש אפשרות. אם יש אפשרות. ודבר שני, שלא יפילו חמץ במשהו. נכון. אז מה השאלה? אם אומרים, מצוות חייבים שלם עליהם. תקדים את הקונן, תקדים בכסף שלך. ושאתה עושה בא לך מצווה, אתה חמץ אותה טיפה אפילו. שמעת אותי, מעלה לך, תן את הנשמה שלך בשביל המצווה. אני רוצה לך בכתב את זה עכשיו. רק ברור. אז מה השאלה? מה השאלה שלך? עכשיו אני אמרתי, תראה מה זה יפלו חכמים, מי שלנו זה בפשט, כל העניין הזה של מילות חמץ במשהו, אבל באמת שתגיע לעצור, אי אפשר, יש על זה שבת ביום טוב, אז אני אמרתי לך שלנו, מובנים, ואתה משמע לצמות האלה. יפה. אז אומר, לכן אנחנו רואים ששואלים בהלכות הפסח קודם לפסח 30 יום. לכן מעכשיו כבר כל אחד צריך ללמוד. כל אחד ילך לשיעורי ההלכה וילמד את ההלכות, לא רק סיפורים ואגדות, גם כן ללמוד את ההלכות, לא המדרש עיקר אלא מעשה, לדעת את המעשה אשר יעשון. טוב. אומר הרמה ומנהג לקנות חיטין לחלקן לעניים לצורך פסח. וכל מי שדר בעיר ובית חודש צריך ליתן לזה, המנהג הזה של לקנות חיטין שנקרא היום, קמחא דפסחא, המקור של זה נמצא בגמרא בירושלמי. הירושלמי במסכת בבא בתרא פרק א' הביא את זה, שנוהגים לפני חג הפסח לחלק לעניים, היו נותנים להם קמח בשביל לאפות מצות. למה נותנים להם? למה דווקא בחג פסח הזהירו על העניין? בחג שבועות לא ראינו שהזהירו בדבר, בחג סוכות לא ראינו שהזהירו בדבר. הזוהר הקדוש כן, בזוהר הקדוש כן כתוב בפרשת אמור, בפרשת מנחס, שכל מי שלא נותן לעניים, אז האושפיזין לא באים אצלו. כן, בזוהר כן ראינו, אבל בהלכה, בשולחן ערוך, לא ראינו שהזהירו בגמרא ובשולחן ערוך לתת לפני חג פסח, לפני חג סוכות וחג שבועות, כמו שהזהירו בהלכות פסח. למה דווקא בהלכות פסח הזהירו לתת לעניים, לתת להם קמחא דפסחא? מה, למה דווקא הזהירו לתת להם מצות? היום לא הולכים לתת מצות, או לתת מעות. למה כל הדבר הזה? אומר השער הציון. ואפשר, בסעיף קטן י', שתי טעמים הוא מביא. אחד מהם בשם המתי יהודה. ואפשר. ומשום זה תקנו קדמוננו בפסח יותר משאר רגלים. למה? שהוא זמן חירות. ויושבין מסובין בכל אחד הוא ביתו ברוב שמחה. אין זה כבוד להשם שהעניים יהיו אז רעבים וצמאים, ועל כן נותנים לו קמח על כל ימי הפסח, שיוכל גם הוא לספר יציאת מצרים בשמחה. אתה אומר, זמן חג החירות, אין לך בן חורין וכולי, אתה יושב מסובין, הלילה הזה כולנו מסובין, אתה אתה רוצה להיות שמח, איך תשמח, איך העני הזה ישמח ואין לו איך לחוק את החג? איך הוא יגיד את זה בהגדה?
לכן מה עושים? לכן אתה מזכה אותם, אתה נותן להם, וככה הם יכולים לחוק, לספר יציאת מצרים בשמחה. אבל לשאר החגים, שאין מצוות סיפור יציאת מצרים, זכר יציאת מצרים יש כל יום. סיפור יציאת מצרים מתחדש שצריך לספר אותו בליל הסדר. אבל זכירת יציאת מצרים, זה אחד מעשרה זכירות שאתה מצווה לזכור בכל יום ויום, אתה מזוכר יציאת מצרים. אז לכן, כיוון שיש לנו עניין של מצוות סיפור יציאת מצרים, וצריך לספר יציאת מצרים בשמחה, כמו שאומר הזוהר הקדוש של פרשת בו בדף למתחת, שבשעה שאדם מספר על סיפור יציאת מצרים, כל פמליה של מעלה יורדת, הקדוש ברוך הוא יושב בדרך הבית ושומע אותך, שי, איך אתה מספר את הסיפור? וככה שכינה בעצמה יורדת ויושבת לשמוע אותך איך אתה מספר. אז ואיך אתה תספר אם אין לך איך לאכול? לכן אין זה כבוד לאנשים, להשם שעניים יהיו אז רעבים וצמאים, לכן נותנים. זה טעם אחד. וטעם שני, כיוון, טעם פשוט, כיוון שחמץ אסור לאכול. כל מחמצת לא תאכלו, לא אוכלים חמץ. אלא מה אוכלים? רק מצה. עכשיו מצה זה לא כל כך היה מצוי בזמניהם לקנות, ואם לא יכין לו, אז מאיפה יהיה לו? לא יהיה לו מאיפה לאכול, לכן נותנים לו. אבל יש לו טעם. אנחנו יודעים, רבנו יעקב בעל התורים כותב, בהלכות ראש חודש, בסימן זית, תו יוד זין, כותב, שכל השלושת המועדים, שהם שלושה רגלים, חנוכה, שהם סוכות, שבועות ופסח, כל הגימל חגים האלה זה כנגד האבות הקדושים אברהם יצחק ויעקב. חג סוכות זה כנגד יעקב. מאיפה למדנו? ואבן יעקב ואבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות. רואים העניין של סוכות אצל יעקב אבינו. הגח ויבוא יעקב, זה עוד המשך הפסוק, וזה המשך הפסוק, נכון. אחר כך אתה רואה גם כן חג שבועות זה יצחק. למה? זה מתן תורה, זה יראה בפחד, גם כן יצחק נעזר בגבורה. אחר כך מה נשאר לנו? חג פסח. חג פסח, אומר רבנו יעקב בעל התורים, זה כנגד אברהם אבינו עליו שלום. אברהם אבינו מה היה עושה? הוא איש החסד. אז איך אתה בחג של חג הפסח, חג של אברהם אבינו לא תיתן קמחא דפסחא? לכן דווקא בחג שהוא כנגד אברהם אבינו חג פסח, דווקא אז אנחנו נותנים עניין של הפסח, נותנים קמחא דפסחא. עכשיו לא רק זה, לכן אנחנו אומרים כבר בתחילת ההגדה כל דכפין, למה? עוד פעם, כי זה עניין של אברהם אבינו ההג הזה, ויציאת מצרים יש אומרים שהייתה, מדרש כותב, בזכות אברהם. למה? בזכות החסד שעשה. ולא זו בלבד, אלא כתוב בתנא דבליהו. מי כתב בתנא דבליהו? רב ענן. רב ענן, הוא כתב את תנא דבליהו, הוא היה תלמידו, יש כאן את הגמרא, נכון? יש פה, שס יש, נכון? איפה יש גמרא כתובות? מי גמרא כתובות? גמרא כתובות, לא, מחילה, רבי ענן. אני לא הבאתי ניקוח. אז כן, אז יש לנו שם כתוב בגמרא, הגמרא מספרת, שרב ענן, הוא היה תלמידו של אליהו הנביא. עכשיו, כל יום, אתה יודע מה זה להיות תלמיד של אליהו הנביא? לא מתורה ממנו יום יום. יום יום לומד ממנו תורה. עכשיו, אם צהל אותי, שמה, יש מישהו עכשיו מאיתנו כאן יכול לזכות לגילוי אליהו? ודאי שכן. מי יכול לזכות? כולם יכולים לזכות. איך נזכה? כתוב בברייתא במסכת קלה רבתי סוף פרק ה', אמר אבא אליהו. אבא אליהו אמר, מה התורה אינה מתפרשת אלא למי שאינו קפדן? אף אני איני מתגלה אלא למי שאינו קפדן. כתוב כאן בברייתא המפורש שמי שרוצה לזכות לגילוי אליהו, רוצה לזכות לגילוי אליהו? זה על ידי אם אדם לא כועס. אם אדם מתרחק מהכעס, כמה שאדם יותר מתרחק מהכעס, אז הוא יכול יותר לזכות לגילוי אליהו. כי אליהו אומר, אני לא מתגלה אלא למי שאינו קפדן. כמו שהתורה לא מתפרשת אלא למי שאינו קפדן, כך גם אני לא מתגלה למי שאינו קפדן. הגמרא מספרת, ותדעו לכם, יש סגולה גדולה כל מוצאי שבת ללמוד תנא דבליהו. ככה כתוב בספרים הקדושים, שכל מוצאי שבת אדם משתדל לקרוא קטע מתנא דבליהו, אפילו עמוד אחד, אפילו ממש קטע קטן כל מוצאי שבת. וגם בכלל מי שיכול לזכות, אנחנו שהיינו ילדים קטנים
מה זה קטנים? זה אנחנו בגיל 6-7. אבא שלי היה נותן לנו כל פעם לפני שיושנים, אפילו תקרא שורה אחת בתנת וליהו. כך כתוב בספרים הקדושים, שזה טוב לאדם לפני השינה ללמוד, ובפרט במוצאי שבת. כי מוצאי שבת זה עניין של אליהו הנביא, לכן זה טוב שאדם יקרא ענייני אליהו הנביא זכור לטוב במוצאי שבת. יש מדרש, תנת וליהו, תנת וליהו רבה, תנת וליהו זוטה. מה ההבדל ביניהם? הנה גמרא מספרת. כתובות קופב. אומרת הגמרא, רב ענן, הווה רגיל אליהו דעת אגבה. רב ענן היה רגיל אצלו אליהו. כל יום היה בא אצלו, לומדים תורה ביחד, אומר לו מה התחדש במציבת הדרכיה. כן, הם למד אותו תורה. רב ענן הווה רגיל אליהו דעת אגבה. דהווה מתנלה סדר דה אליהו. מה זה סדר אליהו? זה התנת ואליהו שאנחנו רוצים להגיד מה כתוב שם עוד מעט. מה אומר? כיוון דאבד אחי הסתלק. מה היה? הגמרא מספרת סיפור. הגמרא אומרת שהוא היה הוא בא אצלו רב ענן, בא אצלו איזה אדם אחד, רב ענן היית אליה הוא גברה קנת דגילדנה דבי גילה. מה הפירוש? הוא רב ענן, בא אצלו מישהו, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לתת לך משלוח מנות. לא יום פורים היה, יום רגיל. אני רוצה לתת לך משלוח מנות. איזה דגים קטנים. דגים קטנים, הגמרא אומרת שאדם שאוכל סרדינים, דג קטן זה מפרה ומרווה גופו של אדם. זה מאוד בריא לאכול. דגים קטנים זה גם גורם לפירה ורבייה, וגם זה בריא לאדם. כן, זה מסיר ממנו חולאים. אז הוא בא אצלו, ונתן לרב ענן, הביא לו סלסלה גדולה של דגים. אז הוא רב ענן, חכם. אמר, אם הוא סימן שהוא נותן לי, לא סתם, סימן שיש לו משהו. אמר לו, מה יעביד אתך? מה אתה רוצה שאתה נותן לי בזה? מה יש לך? אמר לו, דינה, אית לי, יש לי איזה דין, אני רוצה שכבודו ידון אותי. אמר לי, לא קביל מיני, אני לא לוקח ממך. ולא רק זה, אלא גם פסיל נלך לדינה. אני גם פסול לך להיות דיין. אני כבר נגוע בדבר. אתה בא, אתה נותן לי מתנות, ואחר כך אני השוחד יעבר עיני חכמים, מסלף דברי צדיקים. אפילו אדם חכם, אדם פיקח. אם נתת לו שוחד, מהורת הוא מסתנבר. שיהיה מי שיהיה. לכן הפוסקים דנים, לכן, נכון, לא תתם, הפוסקים אומרים, בהלכות משלוח מנות, הפוסקים דנים אם מותר לבוא לתת לרב משלוח מנות, אם זה לא, ומחר אתה רוצה לעשות אצלו דין. למעשה כן מותר, כיוון שזה מצוות היום, זה דין היום, זה לא יחשב בזה שוחד. שוחד שזה ביום רגיל, זמן רגיל, בסתמה, אבל בפורים אין בזה בעל לתת משלוח מנות, כך כתוב הפוסקים לגבי דיין. אז הוא בא את כל הרוצה לתת, הוא אומר, לא, אני נגוע בדבר, אני כבר לא יכול לתת לך דין, לא דן אצלך. אמר לי, דינה דמור, לא בעינה. אתה לא רוצה לדון אותי, אין בעיה, לא צריך. אבל קבולה לקביל מור. לכל הפחות, תקבל ממני את הסלסל הדגים שהבאתי לך. אל תדון אותי, אין שום בעיה. אתה נגוע בדבר, אל תדון אותי. אבל רוצים לתת לך מתנה, תיקח את המתנה. אומר לו, ולמה? למה תיקח את המתנה? דלה למנען מור. אל תמנע אותי, כבוד הרב, אל תמנע אותי מלהקריב ביקורים על בית המקדש. למה? כי כשבית המקדש קיים, גודל לך עכשיו בעץ, גודל לך רימונים, אתה לוקח את הרימון הראשון שיצא ביקורים, שם עליו חוץ, ואתה מחכה עד שהוא יבשיל. כך גודל לך תהנה גם כן. ועוד הפירות משבעת המינים, אתה שם לך, אתה לוקח את הכל, שם בסלסלה גדולה, ועולה עם זה לבית המקדש, ומקרים קורבן. יש מסכת שלמה, בסוף מסכת זרעין, נקראת מסכת ביקורים. כשהיה קורא ארמי עובד אבי, קורא פסוקים, ואומר פסוקים, יש דברים שמביא וקורא, יש דברים שמביא ולא קורא, יש דברים שיש בזה מחלוקת במשנה. כן? צריך ללמוד את הדברים האלה. אז הוא, כשהיה בית המקדש קיים, יש לך עכשיו בגינה שלך, אתה לוקח את הרימון שלך היפה הגדול, אתה לוקח אותו, לאן זה מביא אותו? לבית המקדש, מביא אותו לכהן. אומר לו, עכשיו שאין בית המקדש קיים, איך אני אקריב מצוות ביקורים? כל המביא דורון לתלמיד חכם, כאילו מקריב ביקורים. אתה בא לתלמיד חכם ברב, אתה בא נותן לו איזה מתנה יפה, נותן לו משהו,
זה אתה מחשיב לך כאילו הקראת ביקורים לבית המקדש. מה זה מעלה שאדם תומך בתלמידי חכמים? הגמרא אומרת במסכת סנהדרין בפרק חלק בדף צדי ב', הגמרא אומרת שכל מי שלא נותן מעות לתלמיד חכם לא רואה סימן ברכה בכספו. אדם שרוצה שלא סימן ברכה בכסף שלו, בא לנותן לתלמיד חכם, נותן לו מתנה, נותן לו דורון. והרוצה לנסך יין על גבי המזבח ימלא גרונם של תלמידי חכמים, כך אומרת הגמרא במסכת יומא דף עין א', וחזל מלאים מעניין הזה. אז אומר, לכל הפחות, סדר, אתה לא רוצה לדון אותי, אתה נגוע בדבר, אבל לכל הפחות, קח מני את המתנה. למה? כל המביא דורון לתלמיד חכם, כאילו הקריב ביקורים. אמר לה, קבולה לה בעינן די יקביל. השתה דה, אמרת לי, טעמה מקבלינה. באמת, אני לא רציתי לקחת. למה? סונה מתנות יחיה. אני סתם לא לוקח מתנות, לא רציתי לקחת מתנה. אבל עכשיו שאמרת לי טעם לדבר, אמרת לי שאני אקח את זה, למה? בגלל שכל המביא דורון תלמיד חכם כאילו מקריב ביקורים, אז כבר אמרתי אני לא מבטר, אז כבר אני לוקח. טוב, אמר לו, תראה, אני לא יכול לדון אותך, אבל אל תלך לרב נחמן. לך לרב נחמן, ואני שלחתי אותך, הוא ידון אותך. שדרה לקמד רב נחמן, שלח אותו לרב נחמן. שלח לה, נידי נמור להי גברה. למה? דענה ענן פסילנה לדינה. אני ענן, ענן לא יכול לדון אותו, אז כבודו רב נחמן, כבודו לדון אותו. אז הוא רב נחמן שמע את זה, הוא הבין למה רב ענן לא יכול לדון אותו, בגלל שהוא קרוב, וקרוב פסול לעדות. קרוב פסול לדין, וקרוב פסול לעדות גם כן. קרוב לא יכול לדון. כן? אם עכשיו יש לך דין אצל הדוד שלך, אצל אבא שלך, כן? כמו שהוא לא יכול לחתום בכתובה אצלך, נכון? כי הוא קרוב, גם כן הוא פסול אצלך לגבי דין. זה אותם דינים. כן? יש לנו הלכות עדות וחושן משפט. אז הוא אמר לו, אז הוא הבין, רב נחמן הבין, אם הרב ענן לא יכול לדון אותו, סימן, אם הוא פסול, סימן שהוא קרוב. אומר, הוא קרוב קרוב, סימן שהוא הקרוב הזה, הוא קרוב של רב ענן, צריך לעשות לו כבוד גדול. היו שם באותו זמן, היו שם יתומים. שגם כן, באותו זמן באו לדון, היה להם איזה דין. עכשיו יש פה גם יתומים, וגם אצל רב נחמן שבאו לדון, וגם את אותו אדם שהביא את הביקורים, הביא את המתנה, את הדגים. עכשיו את מי הוא יקדים? בדרך כלל את מי מקדימים? מקדימים את זה שכבר הגיע, הוא ראשון, הוא ראשון בצור, הוא קדם. אותם מתומים היו ראשונים. אלא מה? אמר רב נחמן, יש לנו עשה ושפטם צדק, שהם באו ראשונים, צריך לדון אותם. מצד שני, יש לנו עשה של כבוד תורה, עשה זה כבוד תורה שהוא קרוב של רב ענן. באמת הוא לא היה קרוב שלו, אבל הוא חשב שהוא היה קרוב שלו. הוא טעה, הוא לא ידע, הוא חשב שהוא היה קרוב שלו. אמר עשה זה כבוד תורה, מה נעשה? אמר עשה זה כבוד תורה עדיף, כיוון שהוא רק קרוב. אם אתה רוצה לקבל איזה הנחה, או מה בארנונה, או מה שאתה אומר, אני דוד של פלוני, אני אחיין של פלוני, זה הוא, ברוך הבא, הוא חבר שלי, אני מכיר אותו משם, זה מכיר, כן, אתה... אז אותו דבר גם בתורה, גם כן, אם אתה קרוב משפחה של רב פלוני, אתה עכשיו מגיע, אתה קרוב שלו, אתה חבר שלו, אתה בייס לו, זה ככה מכניסים אותך, גם כן, בלי תשלום, בלי ככה, עושים לך הנחות. למה? כי אתה קרוב של הרב, אז עשה דה כבוד תורה. כשיש כבוד תורה, עשה דה כבוד תורה עדיף. וככה היה. הוא בא, שם את היתומים בצד, והיה דן בבית דין, דן את הדין שלו. אז הוא ראה את כל זה, זה אותו, זה הבעל דין שהיה שם, הוא ראה את זה, ראה את כל הכבוד שעושים לו, הוא לא היה רגיל, הוא היה דן פשוט, הוא לא היה קרוב בכלל של רב ענן, לא אף אחד לא הכיר אותו בכלל, הוא רואה כזה כבוד עושים לו, מסכן, הסתמו טענותיו, לא יכול לדבר, מרוב בושה, התבלבל. טוב, אומרת הגמרא, שהוא היה רב ענן, היה רגיל אצלו אליהו, הנביא. כן? כל יום בא מלמד אותו תורה, היה מלמד אותו תנת ואליהו, מלמד אותו הלכות, מלמד אותו ברייתות, משניות, חידושים. אחרי המעשה הזה שהיה, שסיפרנו אותו, איסטלאק, אליהו הנביא הפסיק לבוא אצלו. כל יום אליהו הנביא, מה היום הפסיק לבוא אצלו אליהו הנביא? יתיב בתעניתה,
הוא בא רחמה ואתה ישב בתענית, עשה תענית, לא אכל ולא שתה, עשה תשובה בהתפלל לקדוש ברוך הוא. מה היה רגיל אצלו אליהו הנביא, פתאום לא רואה את אליהו? אתם יודעים איזה קשה זה? אנחנו לא יודעים כמה זה קשה, כי אף פעם לא חשנו. אם היינו חשים פעם אחת את אליהו הנביא, היינו אומרים, איך יכול להיות שישבנו לראות פעם לראות את אליהו הנביא? אחרי פעם אחת שאתה טוען את הטעם המתוק, אתה כבר לא רוצה להפסיק אותו. אחרי שאדם בא לשיעור תורה, אומר, איך אני יכול להפסיד? יש כזה שיעור תורה טוב, איך אני יכול להפסיד? אז זה אמר, יש לי, אומר, אני טועם את אליהו הנביא כל הזמן, איך אני יכול להפסיד אותו? אז לכן בא, התפלל הקדוש ברוך הוא, ואז בא אליהו הנביא. כשבא אליהו הנביא, אבא מבעית לבעותי, היה מפחיד אותו, אליהו הנביא היה מפחיד אותו, עושה לו כל מיני תנועות, כל מיני דברים, הוא ראה את אליהו בורח. זאת, הם היו חברים, היה בית לא רגיל. הוא רואה אותו כל הזמן בורח, הוא מדבר איתו, אומר לחידושים מפה, והוא מתחבא מתחת העמוד. הוא בא אליהו הנביא ככה, בא ליד העמוד, עושה, בורח לו לשם. ככה, איפה שהוא מגיע אליהו הנביא, רודף אחריו, עושה לו כל מיני פרצופים, כל מיני דברים, ורב ענן מסכן פחד. מה עשה? אומר את הגמרא, עד יעתי ויעתי וקמי, עד יעפיק לסדרי, עד שלימד אותו תורה, עד שגמר. והיינו דאמרי, והיינו דאמרי, מה עשה? עשה לא טבע. לקח כמו זה, עשה לו תיבה, בנה לו איזה ארון, והיה יושב בתוך הארון, רב ענן, היה יושב בתוך הארון, עשה לו שם איזה חור שהוא אוכל לנשום, ואליהו הנביא היה יושב בצד ולא היה רואה אותו כבר, רק היה שומע אותו. מאחרי המעשה שהיה, בגלל שבגללו נגרם שאותו מיתומים שמו בצד, ואותו יהודי נסתמו טענותיו. תראה כמה זה המור שאדם, תראה איזה דקויות, איזה דקויות הקדוש ברוך הוא דקדק. אומרת הגמרא, והיינו דאמרי, סדר דאליהו רבה, סדר דאליהו זוטה. מה ההבדל בין אתה לומד תנא דאליהו רבה לבין תראה איך תקנה מחר תנא דאליהו, תראה יש תנא דאליהו רבה, תנא דאליהו זוטה, מה ההבדל ביניהם? אומר תנא דאליהו רבה, תנא דאליהו גדול, זוטה זה הקטן, מה ההבדל? אומר כשהוא היה לומד איתו לפני הסיפור הזה לומדים, אז היו כמו החברים, אז תנא דאליהו רבה, תנא דאליהו הגדול. אחר כך שכבר הוא היה יושב בשני בתוך מתחבא ועושה לו כל מיני דברים מפחיד אותו, זה תנת ואליהו זוטה. זה ככה, לכן זה תנת ואליהו כולו מפי אליהו הנביא, אבל מי חיבר אותו? רב ענן, רב ענן קראו לו. אז הוא תנת דווה, בית מדרשו, כמו שאתה אומר כל יום תנת ואליהו כל השונה הלכות בכל יום, תנת ואליהו זכור לטוב, תנה ששנה בבית מדרשו של אליהו. דווה זה בית מדרש, אצלו בבית מדרשו, זה הפירוש. טוב ששאלת, אנשים אומרים כל יום בסידור ולא, נכון? טוב ששאלת. טוב, אז אומר, יש באמת מחלוקת במפרשים, כשתנת ואליהו שכתוב בגמרא זה באמת אליהו הנביא, או שזה היה תנה שקראו לו אליהו. יש דעות שאומרים שזה היה תנה שקראו לו אליהו, הגאון החידה לא מסכים עם זה. הגאון החידה כותב בספרו פתח עיניים ובעוד מקומות, הוא אומר שתנת ואליהו שכתוב בגמרא זה אליהו הנביא. לכן תראה יש מוסיפים בבוקר שאומרים תנת ואליהו, אומרים תנת ואליהו זכור לטוב כל השונה הלכות. יש מוסיפים זכור לטוב. אליהו הנביא הוא נקרא זכור לטוב. למה? זכור לטוב כמה גימטריה. כמה זכור לטוב כמה גימטריה? או, פר 280. מה זה 280? יש לנו מם נון צדי פי קף, יש לנו כל האותיות א' ב', נכון? אז יש בתוכם יש חמש אותיות שהן כפולות, סופיות, נכון? מנצפח זה נקרא, שם מנצפח. מנצפח, מם נון צדי פי קף סופית, זה גימטריה יעלה 280. שאתה אומר השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, שאומרים שם אדנות, אדנות אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, שאתה אומר זה פסוק, שאתה אומר את השם הזה, מה זה שם אדוני שאתה אומר? מה הפירוש? שם אדנות, שם אדנות. אם תיקח א' ד' נ' י', הא' איך כותבים א'? תביא דף, דף א' פ' א' לא א' למה שבי תביא דף, דף. למי יש דף? הנה איך כותבים א' ככה. איך כותבים א'? ככה.
נכון? זה רש, פה יש רש, זה רש נקרא. זה היוד, זה הוו, זה יוצא ראיו. 216 זה ראיו. עכשיו אם תוסיף לראיו הזה, תוסיף לזה עוד דין, דין דין זה יוצא 60 64, 64 ועוד 216 כמה יעלה? 280. כשאתה אומר השם שפתי תפתח, כשאתה אומר את האלף, באלף הזה אלף ועוד דין, אדוני שפתי תפתח ויגידי לתך, איך כותבים את, את האדנות? יש את האלף שהיא האלף שהיא כתובה אלף, ויש דלת יוד נון דין, דין. אז זה יוצא גימטריה, יוצא פר. הבנת איך זה יוצא? פר זה 280. 280 זה גימטריה מנצפח. כשאדם אומר בתפילה, זה כתוב בסידור הכוונות, בסידור הרשש. יש את הצירופים של... לא, עכשיו זה הצירופים, חמש צירופים זה של, זה של שח דינים. יש שח דינים. שח דינים זה אומר, זה אומר יש פר דינים ויש שח דינים. מה ההבדל בין פר דינים לבין שח דינים? פר דינים זה מה שהסברנו, זה מנצפח, מנצפח זה גימטריה פר. שח דינים זה יש, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם היו כלים, כן? ברגע שהאדם הראשון חטא היה שבירת כלים. אתם מסתם מה שמעתם על זה, זה כולם יודעים. עכשיו יש, יש, יש אורות בעולמות העליונים שהם נפנו, אתה מבין? תשמע, זה טוב, גם לשמוע זה טוב. אם האורות, יש אורות, זה כל העץ חיים, זה התחילת העץ חיים, האוצרות חיים, הכל מלא מזה. יש בירה, תחילת המעציל העליון, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז זה החטא אדם הראשון. ברגע שהאדם הראשון חטא, נהיה שבירת הכלים. שבירת הכלים זה אומר, היו כלים, אורות עליונים, שבהם נפלו ניצוצות קדושה, שנפלו ונפלו ונפלו ונפלו. עכשיו, איך אתה מעלה אותם? הם יהיו גבורות, הם היו בהתחלה אורות. האורות האלה נהפכו לגבורות. איך אתה ממתק אותם? כל יום שאתה אומר שלוש פעמים בתפילה השם שפתי תפתח, בשעה שאתה אומר השם, שאתה אומר שם הדנות, אתה ממתק את, את, הכלי, את האורות האלה. אתה יודע שאתה עושה את זה כל יום? בלי שתרצה אתה עושה את זה. אם אתה מכוון אז אתה יותר פועל בעולמות, אבל גם מי שלא מכוון גם כן הוא פועל, ודאי שזה לא אותו דבר. אז זה, מה זה, עכשיו, מה זה שח דינים? מה זה שח? שח, אם תיקח את ה... את השם אדנות, כן? תעשה מנצפח, מם נון צדי מם נון צדי פי חף, תחת מם תעשה דין, כי זה כל אחד זה גבורה, זה דין. וגם פה תכתוב דין, גם תחת הצדי דין, גם תחת פה דין. חמש דינים, חמש דינים האלה יעלו גימטריה 320. 320 זה גימטריה שח. כשאתה אומר השם שפתי תפתח, אתה ממתיק, אתה מכוון להמתיק את זה. תכוונו בזה, למה לא? מה אם שיכול, למה לא? טוב, בוא נמשיך. אני אגיד את זה. באיזה הקשר הגענו לכל הגבורות, לדינים? מישהו זוכר? מה היה? מה היה? זהו, זה הכוונה. לכן אצל אליהו הנביא אומרים אצלו זכור לטוב. למה זכור לטוב? כי זכור לטוב זה גימטריה מנצפח, שזה גימטריה פר דינים, שאליהו הנביא הוא ממתיק את כל הדינים. אז הוא אותו אליהו הנביא, הוא היה מלמד תורה את רב ענן, וכשהוא למד אצלו תורה, היה מלמד אותו תורה לפני הסיפור הזה שסיפרנו, עם הדינים, עם המשפט, עם הזה, עם היתומים. לפני זה היה מלמד אותו, היה מלמד אותו לתנת וליהו רבה. אחר כך זה תנת וליהו זוטה. אז מה כתוב שם בתנת וליהו? מי שיפתח שם בפרק כ"ג כתוב, כשלא נגאלו ישראל ממצרים, אלא בשביל שקרתו לעשות חסד זה עם זה. אומר המדרש בתנת וליהו, אומר אליהו הנביא זכור לטוב, כל גאולת ישראל שעם ישראל יצאו ממצרים, זה היה בזכות שאחד קראת עם השני לעשות אחד עם חברו חסד. עכשיו, מה זה נקרא חסד? חסד זה גם שאתה מחייך לשני. באת, נתת למישהו 100 שקל, זכית במצווה, עשית את המעשה. אבל אתה גם לקחת את העני, את האדם הנזקק, לקחת אותו בתור לולב. נכון? כמו שאתה לוקח לולב אתה מנענע, לקחת אותו בתור מצווה. גם העני, לקחת אותו בתור דבר שאתה צריך אותו, בשביל לעשות מצווה.
אם נתת לו חיוך, כבר הוספת משהו משלך. ברגע שאתה רוצה רק את הכסף, בלי החיוך, בלי המפייסו בדברים, אז לקחת את העני בתור לולן, כמו לולן שלקחת, אתה קיימת בו מצווה. זה מצווה בשבילך, שאתה צריך את המצווה הזאת. אבל מה נתת מעצמך? מה אדם נתן מעצמו בשביל השני? כל גאולת ישראל ממצרים הייתה, אומר המדרש, בשביל שקרתו לעשות חסד זה עם זה. או, וחסד שבגוף, ככה אומרת הגמרא, הגמרא אומרת שחסד זה יותר גדול מצדקה. למה חסד זה יותר גדול מצדקה? שהצדקה היא רק בממון, כמו שאומר רבי עמיר. אבל החסד זה בין בממונו, בין בגופו. והגמרא מביאה עוד כמה דברים שיש בחסד מה שאין בצדקה. סוכם עם תת עמוד בית. טוב, אז עכשיו, אז אומר, כשעם ישראל יצאו ממצרים, הם יצאו בזכות מה? בזכות שעשו חסד זה עם זה. אז מה זה נקרא לעשות חסד עם השני? שאתה מאיר פנים לחבר, שאתה אומר לחבר בוקר טוב, שאתה מוחל על בנך, שאתה מראה לשני ערב טוב, בוקר טוב, בין אם אתה מכיר, בין אם אתה לא מכיר. הגמרא אומרת בברכות י"ז עם רבי יוחנן, אפילו נוכרי בשוק, אפילו גוי, ערבי. גם היה מקדים שלום, היה אומר לו שלום, היה מקדים שלום לכל אדם. ואם יש מישהו שאתה רגיל לתת לך שלום, והוא בא ואמר לך שלום ולא החזרת לו, עברת על גזל. כך אומרת הגמרא בברכות ו' עמוד ב' למטה. אם אדם אמר לחבר שלו שלום ולא מחזיר לו שלום, עברת על גזל. אז אם אתה מעצמך אומר לו שלום, למה? אז לא צריך להגיע לגזל, אתה צריך מעצמך. אז תלמד, אם אדם שאומר לו אומר לחבר שלו, אדם שאמר לך שלום ולא החזרת לו, עובר על גזל. אז תאר לך, אם אתה מעצמך אומר שלום לחבר, אז מה אתה מרוויח? כמה מסיעות אתה מרוויח? זה גמילות חסד בפועל. ולא רק לאנשים מסכנים או ממורמרים, או... זה פשיטה ששם יש עניין חסד גדול. לכל אדם, הווה מקדים שלום לכל אדם. והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. למדנו בגמרא במסכת כתובות, גם כן. בדף קוף י' א' עמוד ב'. תראו מה אמר, מה אומרת הגמרא. בסוף המסכת אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, טוב המלבין שיניים לחברו יותר ממשקהו חלב, שנאמר ולבן שיניים מחלב אל תקרי לבן שיניים אלא לבון שיניים. אומרת הגמרא, טוב המלבין שיניים לחברו יותר ממשקהו חלב. באת לחבר שלך, הבאת לו כוס חלב, לא חלב של תדובה שיש שם, אני יודע מה, 40 בקושי, בקושי חצי מים, 40% חלב, אני יודע כמה. כן, אל תקבו, אל תקליטו אותי, תגידו אחר לתנובה שאני ככה אמרתי. זה ידוע, כן. לא, אתה הולך, מביא לו מהעיזה, אתה חולב לו מהעז. מביא לו ככה חלב טרי, וזה מאוד בריא. חלב של העז, לשתות מידת של העז, זה מאוד מאוד בריא, זה בריא לפצעים, בריא להרבה הרבה דברים. כמה שזה יותר מקורי, שזה לא עובר לקוס או משהו, אם זה עובר לקוס, זה פחות מאבד את האפקט שהוא יכול, מבחינה בריאותית. יש בו כוח, לרפא גם. אז הוא, טוב, אז אומרת הגמרא, אפי הבא לחבר שלך מביא לו ככה, קוס חלב, טעים, חם. הבאת לו איזה. נו, קיימת מצווה. אם אתה חייכת לשני, הלבנת לו שיניים, אתה עדיף מזה שאשר נתת לו חלב. טוב המלבין שיניים לחברו ממשקהו חלב. זה לא אומר שאל תביא לחבר שלך חלב. לא, זה לא הפשט. הפשט הוא שיותר חשוב כשאתה נותן לו חלב, שתשים שם חיוך בחלב הזה. שנאמר, ולבן שיניים מחלב, אל תקריא לבן שיניים אלא ליבון שיניים. שאתה מראה לחבר שלך את השיניים. אז משמע לכאורה שאתה מראה לו. אז אבי מורי שיחיה אמר לי שזה לא הפשט. הפשט הוא שלא רק אתה מחייך לו, אלא בזה שאתה מחייך לו אתה גורם גם לא לבון שיניים. טוב המלבין שיניים לחברו. אתה מלבין שיניים לחבר, וממילא החבר שלך גם כן מלבין שיניים. גם כן הוא מחייך. אז ממילא יותר ממשקהו חלב.
אז לכן, לפי זה מובן. לפי זה מובן, למה דווקא בפסח אנחנו רואים שהקפידו על העניין של קמחא דפסחא? מה הסיבה? מכיוון שבפסח אנחנו רואים על העניין של מצוות החסד, שהגמרא אומרת, כמו שאמרנו, שהתנא דבליהו אומר, טוב שלא נגאלו ישראל ממצרים אלא בשביל שכרתו לעשות חסד זה עם זה. דווקא בגלל שכרתו לעשות חסד זה עם זה, אז אם זה זמן שכרתו לעשות חסד זה עם זה, לכן כל אחד מרבה בעשיית חסד בחג הפסח. אנחנו עכשיו נראה איזה קטע בגמרא, בזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר כך, פרשת ויקהל, דף רש ח' עמוד ב', אומר הזוהר כך, הוא הזוהר מדבר על השבת קודש, על המוצאי שבת, על ההבדלה, איך מבדילים בין קודש לחול, מה זה הברכה שאנחנו מברכים, ברכת המבדיל בין קודש לחול. אני קורא קטע מסוים, הזוהר פה ארוך, אני אקרא קטע אחד ממנו. אומר הזוהר כך, ובראל הרחה בבוסמין כדנפיק שבתה על ויסלה כרוחה ונפשה דבלנש אשתי הרד והרטולה ברינה וסליקו דיסלה כרוחה מיני והוקמוה כתיב וירח נצרח בגדה ויברכהו היקרא וכמוה ויתבר אבל תחזה החיים וחיומה לנפשה ורינדה ומילה ועין לנפשה ולעלי גופה. עוד שמימה אומר הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש כאן מדבר על מעלת הריח. מה זה מעלה של החוש הריח? מה העניין שאנחנו לוקחים בסמים במוצאי שבת? מה העניין של בסמים במוצאי שבת? זה שיעור בפני עצמו, אבל פה אני אומר רק חלק ממנו, משהו טעימה קטנה כמו שאומרים. ובעל הערכה בבוסמין כדנפיק שבתה, צריך להריח בסמים במוצאי שבת. כאן אומר הזוהר בבוסמין, אבל מי שיראה בזוהר הקדוש בהקדמה של בראשית בדף י' ד', שם הזוהר הקדוש כותב, וגם בפרשת שמות בדף חף, הזוהר כותב מפורש בפרשת שמות בהתחלה, הזוהר אומר שם בדף חף, צריך לקחת הדסים במוצאי שבת. הזוהר הקדוש כותב הדסים, דווקא הדסים, כן? וזה הדסים, לא סתם הדסים, זה הדסים שאתה ברכת עליהם מתי? בערב שבת, שאתה באת עם זה לבית מדני עשה, אומרים בסדר, כן, באזמר בשבחים, ומדני עשה, במה שחיבר רבנו האריזל, לגו ארוס וארוסה, להתקפה חלשים. אתה אומר את זה כל אל שבת, תגיד. אדם צריך להגיד כל אל שבת, ובלי נדר צריך להסביר את כל זה גם כן. זה סודות עמוקים, אבל את הפשט של הדבר. אזמר בשבחים, אני עכשיו משורר בשבחים, למעל גוף התחין, להיכנס לתוך כל השערים. במעל גוד, רבנו ארי חיבר, לכן הסימן שמה יצחק דוריה אשכנזי, זה רבנו ארי, זה הסימן של השיר. אז אמר בשבחים, במעל גוד פתחים, דבחקל, חקל, מה זה חקל? שדה. דבחקל תפוחים קדישים, שדה תפוחים העליונים, זה הסוד של הריח. וירח את ריח בגדם, מה זה אותו הריח היה? זה השדה חקל תפוחים קדישים, כך אומרים רבותינו. ועל גופתים, דבחקל תפוחין, דאינון קדישין. אגח, הסדר, אגח, אז למה שאנחנו עושים, אגח, דמחי קדישין. נזמן להשתה, בפתורה חדתה, ובנמרתה תבזה, דנהרה על ראשין, ימינה ושמאלה, וגואלו, אני אספר לכם על זה סיפור. היה, יש אחד, אתם כולם מכירים, יש אחד משורר, קוראים לו בנאי, בנאי אחד. לא יודע את שמו הפרטי, אבל זה המשפחה. אהוד. או אהוד. לא יודע, אחד חזר בתשובה. אחד חזר בתשובה. אהוד. אהוד. אז הוא סיפר סיפור. תשמעו סיפור שהוא סיפר.
או הוא אחי ואחד משניהם. זה סיפור ממש, שמעתי את זה, אבי סיפר לי את זה, וזה נפלא מאוד, זה סיפור נפלא. הוא אומר, הוא יש לו, הוא חיבר בדיסק שלו, לא שמעתי אף פעם, לא יודע מי זה בכלל, אבל שמעתי שיש לו בדיסק, יש לו את הזמר בשבחין הזה. למה? מה הוא שם בדיסק שלו, יש לו הזמר בשבחין? מה מתחולל תחת הדיסק? לא סתם הוא שם שמה הזמר בשבחין. אז הוא סיפר שהוא היה רחוק מתורה ומצוות, לא הכיר, ונסע לחוץ לארץ, להודו. נסע להודו, להונדו, בלשון חזל זה נקרא הונדו, הינדיה זה נקרא, הודו. אז הוא נסע מהודו ועד כוש. אז הוא נסע להודו שם, טוב, והוא שמע כל מיני, לא עלינו, כל מיני עבודות זרות, כל מיני צלמים, כל מיני דברים שונים, כלים מכלים שונים, שם הכל משונה, הכל מוזר שם. והוא היה הולך ממקום למקום, וככה הולך וטועה בעצמו, הוא לא יודע איפה הוא. טוב, הלכנו שם על איזה נהר. עכשיו שם הנהר, זה לא... נהר שם יותר גדול מכל הכנרת בכמה פעמים. כן, הנהר גדול, הוא נכנס שם, והתחיל לשחות. שחה. עכשיו הוא שחיין טוב. לא, מה זה 100 בשבילו? מה זה 200 מטר בשבילו? מה זה עשה? יש שחיין טוב יכול לשחות רצוף אפילו שעתיים. בשחייה אולימפית, זה לא סתם. זה יכול לשחות, בלי... טוב, והוא שוחה. טוב, באמצע הוא שם לב שהוא לא יודע איפה הוא נמצא. הוא לא רואה לא את ההתחלה ולא את הסוף. הוא נמצא בלב הנהר, הוא לא יודע. הוא לא רואה התחלה ולא סוף. טוב, אומר, מה אפשר לעשות? ממשיך. אולי... בקרון שהוא ממשיך, מתרחק מהמטרה. ממשיך, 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 ממשיך. אז הוא ממשיך שם. הוא הגיע ממש, הוא אומר לדקה האחרונה שהוא הרגיש שכבר אין לו כוח. או שהוא נקלע על איזה מקום, על איזה חריק, על איזה משהו, והוא יוצא משם. או שהוא מוסר את נשמתו לגן עדן. הוא נמצא שם, אתם עומדים, איך אומרים בערבית? תחת אל ארד. הוא נמצא שם, בתוך העולר מחר עושים לו גבורה, אולי גם זה בקושי, אולי, לא יודע אם יזכה להגיד יושב בסתר, איפה ימצאו אותו בתוך הנהר. תחת אל ארץ, זה אומר תחת הארץ, זה פירוש. טוב, אז הוא אומר שהוא לא ידע מה לעשות, והוא לא ידע כלום. שום דבר הוא לא ידע. כלום, לא שמע ישראל, לא שום דבר. הוא אומר, אבל פעם אחת הוא התארח אצל איזה יהודי בשבת, ושמע ממנו את הפיוט הזה, הזמר בשבחים. והוא זכר את המילים האלה. והוא אפילו לא יודע מה זה אומר. והתחיל לצעוק בלב הנהר. הזמר בשבחים, למעל גופתחין, ובחקל תפוחין, דיינון קדישין. הזמר בשבחים. ומשורר את זה, ולא יודע מה. הוא אומר, וככה, תוך אחרי איזה כמה שניות, ממש, הוא אומר, פתאום מה, מסע איזה מקום. הוא אומר, הוא לא יודע איך זה היה. פתאום הגיע לזה, תפס איזה משהו, וככה ניצל. וככה התחזק לאט לאט והתחזק, וככה הוא חיבר על זה את השיר. הוא לקח חיבר על זה לחן, על הפיוט הזה, על הזמר בשבחין. צריך בעזרת השם לעשות על זה, בעזרת השם בהזדמנות שיעור בסדרה של שבת קודש בעזרת השם, אז גם נגיע לפיוטים של ליל שבת בעזרת השם. זה אחד מהפיוטים, והשתדל כל אחד להגיד את זה, כל אחד. כתוב בסידורים, לא בכל סידור זה כתוב, אבל בסידור עוד יוסף חי יש את זה. זה מובא בשער הכוונות, רבנו הרי חיבר את זה. זה פיוט שאומרים אותו, זה לא לוקח הרבה זמן. זה שתי דקות. יש שם סודות עצומים. יש שם סודות עצומים במזמור הזה, מי שאומר אותו. כל אל שבת אנחנו משתדלים להגיד את זה לפני הקידוש. לפני שאתה אומר, שער בר יוחאי, שער כמה שירים, כן, אתה אומר לפני הקידוש, אתה אומר את הפיוט הזה, התקינו סעודתה. אומר התקינו סעודתה, אחר כך לשם יהוד, לפני זה, אומרים אז אומר בשבחים. וראוי לכל אחד להשתדל להגיד. אנחנו מגיל קטן יודעים להגיד את זה. מה זה? מגיל 4 אנחנו אומרים את זה. לא מהיום. אבל גם מגיל 4, גם היום אפשר להגיד, גם מהיום תתחילו. מי שלא אמר, ויש גם בבוקר. בבוקר זה הסדר לסעודתה. ובצורה, אחר כך יש הדרלן שופרה. יש הדרלן שופרה וגלילן ביקרה. היית מרביל חישה. אסריך, אבי, אמיר. טוב, אז אומר הזוהר הקדוש, תראו מה אומר הזוהר. אז אומר, הוא בעל התערכה בבוסמין. אז איזה בסמים? אותם בסמים שאתה בא בליל שבת קודש, שאתה מגיע לבית ואיך שאתה נכנס, מה אתה אומר? שבת שלום.
ככה אתה נכנס לבית, שאתה אומר את השבת שלום, אתה לוקח את הבשמים, ותעשה הקפות לשולחן. תעשה הקפה אחת, ותברך על הבשמים. אחר כך, עוד שהדסים בידך, תעשה שוב עוד הקפה. זה באמת, זה באמת, איזה שמחה זה אדם מרגיש את קדושת השבת. לא ככה איך שהוא בא מהבית שלו, שלום עליכם, בקושי אמר, הלאה, איפה הקידוש, איפה הדברים, איפה זה? אחרי כמה דקות כבר ככה, הלכה להסחה. זה דברים פשוטים שעושים דברים עליונים בעולמות העליונים. וחבל שלא יעשו את זה, כל אחד. זה ראוי. כן, זה כמה דקות לוקח. להגיד שלום עליכם, ואחר כך לעשות סיבור, ולעשות סיבור בהתחלה שבאים לבית, ואתה תברך, אחר כך תיתן לאישה שהיא גם תברך על הבשמים, תיתן לילדים גם כן שיריחו, ויגידו ביחד, זכור את יום זכור ושמור ודיבור אחד נאמרו, ומה הפסוק השני? ריח ניחוח אישה להשם, שני הפסוקים האלה. כן? גם הבן איש חי יביא את כל זה בשנה הראשונה, ממש בהתחלה. אז הוא אומר הזוהר, הוא בא אל הערכה בבוסמין כד נפיק שבתה. על די הסתלה כהור אוכה. למה אתה מריח בסמים במוצאי שבת? כיוון שאתה היה לך תוספת רוח. אתה מקבל נרן, נפש רוח נשמה. כל ערב שבת, כל אחד זוכה שיש לו תוספת נרן, נפש רוח ונשמה. מוצאי שבת היא בורחת. ככה למדנו בגמרא, הגמרא אומרת מסכת ביצה. בדף ט"ז עמוד א', מה אומרת הגמרא? כיוון שבא שבת אדם זוכה לנשמה יתרה, לכן הוא יכול לאכול יותר. למה? המעיים שלו מתרחבות. כך אומר, ככה רש"י כותב, המעיים של אדם מתרחבות בשבת, למה? יש לו עוד תוספת נשמה. כן? וכל אכילה של שבת זה אכילה אלוקות, זה אדם אוכל אלוקות, הכל זה קדושה. אחר כך אומר, אתה בא בשבת ואתה אומר את המזמורים האלה, ואתה מריח את הבשמים, כן? אז אותו אדם מקבל את התוספת נשמה הזאת, במוצאי שבת אתה לוקח את הבשמים ומברך עליהם. למה? ואי אבדה נפש, אומרת הגמרא, מוצאי שבת נשמה יתרה, באים ולוקחים. לכן אומר, שבת ואי נפש. מה זה ואי נפש? אומרת הגמרא, ואי אבדה נפש, נוטריקון של ואי נפש, וביוד ואי. נון, ואי עבדה נפש, ואי נפש, ואי עבדה נפש, זה עבד הנפש. לכן, במוצאי שבת, אנחנו מריחים את הבשמים. למה מריחים בשמים במוצאי שבת? בגלל שהנפש של האדם נשארה ערומה, בגלל אותה הסתלקות שהסתלקה ממנה הרוח, לכן אנחנו מריחים בשמים. אומר הזוהר הקדוש, לכן מענים אותה, נכון? זה מה שאומר הזוהר. אז הוא אומר כתיב, לכן זה הוויכוח, למה בראשונים, האם במוצאי יום טוב מריחים בסמים או לא מריחים בסמים? להלכה לא מריחים, רק מוצאי שבת, מוצאי יום טוב לא. למה? אז יש מחלוקת אם יש תוספת נשמה ביום טוב או אין תוספת נשמה ביום טוב. לדעת הזוהר הקדוש יש תוספת נשמה ביום טוב. גם ביום טוב יש תוספת נשמה, לא כמו שבת, אבל גם יש תוספת. אבל בראשונים, יש, בפשט יש לזה מחלוקת. תוסות במסכת ביצה בדף למד ג' הביאו את המחלוקת, גם במסכת סחים הביאו בזה דיון, יש אומרים שיש תוספת נשמה, יש אומרים שאין תוספת נשמה. רוצים להגיד הפוסקים הראשונים אומרים תוסות, ראיה שאין תוספת נשמה מזה שחזל לא תקנו לברך על הבשמים. אם היה תוספת נשמה היום מברכים על הבשמים, אלא על כוחך מזה שאין, שלא תקנו לברך על הבשמים, על כוחך שאין תוספת נשמה. טוב, אז זה העניין של חוש הריח. אומר הזוהר כתיב, וירח את ריח בגדיו ויברכהו. זה נאמר אצל יצחק, שיעקב אבינו בא אצלו ונתן לו את האוכל, נכון? בא אצלו אמר לו, בוא תאכל מהסעודה, הכנתי לך סעודה. אמר לו, וירח את ריח בגדיו ויברכהו, ויאמר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. אדם שעכשיו אנחנו מתקרבים כבר לראש חודש ניסן, בעזרת השם בראש חודש מברכים ברכת האילנות. השנה יוצא ראש חודש בשבת, אז לכן אנחנו נברך בעזרת השם את האילנות ביום ראשון. למה? בשבת אנחנו משתדלים, אנחנו נמנעים מהברכה של לברך על הבשמים, לברך על האילנות בשבת. למה? כי זה עושה ברור. ברגע שאתה מברך על האילנות בשבת,
אתה עושה בירור בעולמות, אז זה מלאכת בורר. אז אנחנו לא רוצים לעבור על מלאכת בורר, כך אומר הבן איש חי, לכן אנחנו לא מברכים ברכת עלינו בשבת. אלא אם כן אדם לא בירך כל החודש, כל חודש ניסן לא בירך, והגיע היום האחרון וכבר יום שבת, אז כן אפשר לברך. אבל מעיקר לכתחילה עדיף להימנע מזה. על פי הקבלה, על פי הפשט אין בעיה, אין שום בעיה לברך ברכת עלינו בשבת על פי הפשט. על פי הסוד, על פי הסוד יש בעיה. יש שרצו להגיד שגם על פי הפשט שם יתלוש, כך חשב להגיד רבי חיים פלאג'י בהתחלה. אחר כך הוא דחה את זה בתשובתו בלב חיים. הוא כותב שאין בזה חשש. למה? אומר הראיה, הגמרא אומרת במסכת סוכה בדף למד זין, ומרן שולחן ערוך פסק את זה בשין למד וב. אם אתה עכשיו הולך בשבת ואתה רואה בסמים הדסים נטועים בעץ, אתה עכשיו רוצה לברך מהברכות, אתה רוצה לקחת את הדסים ולברך עליהם, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא עצי בסמים, האם מותר לך? אילן, אנחנו יודעים שזה מוקצה, ועוד יש חשש שמי יתלוש, אבל בריח מותר, אין חשש שמי יתלוש. על פי ההלכה מותר לאדם לקחת, לא לתלוש חס ושלום, מותר לקחת את היד ולגוע באילן לברך עליו ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא עצי בסמים. אבל אם אתה רוצה לברך על אתרוג הנותן ריח טוב בפירות, או אם אתה רוצה לברך על לימון לפי הפוסקים, לפי הבן איש חי לא מברכים על לימון הנותן ריח טוב בפירות, בכל אופן אבל דעת כף החיים שכן אפשר, שכן אפשר לברך על נותן ריח טוב בפירות. אז בכל אופן אתה עכשיו נוהג שכן מברכים, בוא נגיד אתה רוצה לברך על נותן ריח טוב בפירות על לימון או על אתרוג, לכולם מברכים על אתרוג, אז זה אי אפשר לברך, אי אפשר לקחת, לבוא על האילן לקחת את האתרוג. למה? כמה שזה מידי דמאכל, כמה שזה דבר של מאכל, אז יש חשש שאתה תריח את הריח של האתרוג, וגם תרצה לברך על זה לא רק הנותן ריח טוב בפירות, אלא גם כן בורא פרי העץ, וגם שהחיין וקיימן וגם בזמן הזה. אז אומר האליה רבה כותב, האליה רבה כותב בשם הספרים בסימן רש כפה בלכות ברכות, בלכות ברכת האילנות, הוא אומר שהאדם מברך ברכת האילנות שידע שאם מתקיים בו, אם הוא מברך את זה בהידור ובדקדוק, יתקיים בו הפסוק ויאמר ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. היה הגאון מהרם שובה מדמשק, רבה של דמשק, קראו לו רבנו יעקב ענטבי, הוא היה מקובל גדול, מגדולי המקובלים בדורו היה. והוא שנה אחת הם באו ואחרי התפילה יצאו מהעיר, הלכו לאיזה גינה, לאיזה פרדס, תחבוד, רוצים לברך ברכת האילנות, אפשר להיכנס לפרדס? מבקשים רשות. אמר לו, לא, לא נותן לכם רשות להיכנס. אמר לו, למה? אנחנו שנה שעברה גם באנו, כן כבוד הרב, אתם איך שיצאתם מפה כל העלים התייבשו. למה? כי בעלים היה הרבה הרבה נשמות, הרבה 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 נפשות ונשמות יש שם. בשעה שאתה מברך ברכת האילנות, אתה מעלה מתקן את כל הנשמות שעולים שם. לכן מה אומר הפסוק? אומר שלמה המלך, אומר כפה פרסה לעני וידיה שילחה לאביון. מה פירוש? כפה, מה זה כפה? תחלק את זה לשניים, כף, פה. כמה תיבות יש לנו בברכה שאנחנו מברכים ברכת האילנות? ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שלא חיסר מעולמו כלום, וברבו בריאות טובות ואילנות טובות להנות בהם בני אדם. כמה זה? 20 כף. עכשיו כמה אותיות יש שם? פהי 85. אומר רבי יוסף חיים בדרוש ברכת האילנות, כפה שאתה מברך ברכת האילנות שאתה יש שם כף תיבות ופהי אותיות שזה כפה, אז פרצה לעני, אז תשלם, תיתן צדקה על העניים. למה? ואז ידע שילחה לאביון. למה? יש שם המון נשמות, המון אביונות, המון מסכנים, הרבה נשמות עניים שמחכים, ובשביל לפדות אותם אתה צריך להגיד את ברכת האילנות ולתת פרוטה, כמה פרוטות לצדקה לעילוי לכבוד נשמת הנפטרים שנמצאים שם. ואם אבי ואמו לא בחיים, כן, אז יכוון לעילוי נשמתם, וזה תיקון עצום
לנשמה של ההורים אחרי שנפטרו, או אבא או אמא או סבא או סבתא, לא משנה, או איזה דוד או משהו, להזכיר אותם בזמן שאתם ברך ברכת בורא, ברכת האילנות, ולתת כמה פרוטות לצדקה להעילו נשמתם. וזה תיקון עצום לנשמה שלהם, תיקון נורא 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 לנשמת הנפטרים. לכן זה דבר גדול לעניין של ברכת האילנות. צריך להכין את עצמנו לברכת האילנות. זה עניין של הריח גם כן, ברכת האילנות. עכשיו בספר הפרנס כותב, תלמידו של מהרה מרוטנבורג, הוא היה רבו של הראש, השם יקום דמו, השם יקום דמו, המהרה מרוטנבורג, אין מה לצפה לכם בהזדמנות בעזרת השם, הוא לא עלינו נפטר בתוך הכלא, היה גזרה, גזרו גזרה ולקחו אותו, והוא נפטר שם, היה לו ספר תורה, ושם הוא היה בכלא, ספר תורה, נכון, והוא נפטר, הוא היה שם למעלה מ-20, 24 שנים, היה שם למעלה מ-20 שנה בכלא, אחד מגדולי הראשונים, אז הוא נפטר שם בתוך הכלא, מהרם מרוטנבורג היה. אז הוא היה לתלמיד שקראו לו בספר הפרנס, כתב ספר הפרנס, והוא כותב שמה שהגמרא אומרת, הימן אמר רב יהודה, ברכות מ"ג עמוד ב', ראש השנה י"א עמוד א', הימן דנפיק, הימן דנפיק ביומי דניסן, וראה אילנה דמלבלבה, אדם שיוצא בחודש ניסן ורואה אילנות מלבלבים, רואה פרחים, כן, ומברך עליהם ברכת האילנות, נכון? שלא חיסר מעולמו כלום. אז הוא אומר שכשהוא מברך, אומר, אם יש לו אפשרות לראות שיש שם אילן שיש בו ריח טוב, הוא אומר, אז עדיף שילך לאילן שיש בו ריח טוב. כך כותב. לא שזה עניין הלכתי בזה, לא שזה מעכב, זה לא לעיכובה, כי הגמרא לא הביאה את זה, והשולחן ערוך והרמב״ם גם כן לא הביאו את זה. אבל מה? עניין יש. אם אתה הולך נגיד לאילן שיש בו לימון, שיש בו ריח טוב, אז עדיף לאילן שיש בו ריח טוב. עוד פעם, למה? אמרנו שכותב האלי הרבה שמי שמברך ברכת האילנות בשמחה ועושה את הסדר והתיקון כמו שנצרח, בעזרת השם נלמד את זה בשיעורים הבאים, בעזרת השם אולי ביום רביעי או שבוע הבא, אז מי שעושה את זה כסדר כהלכתו, אומר, יתקיים בו המאמר הכתוב שהפסוק שאצל יצחק אבינו, ויאמר, ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. עכשיו היה מעשה בזמן הארי הקדוש, רבנו הרי, אתם יודעים, היה לומד הרבה הרבה פעמים, לא רק בבית מדרש, היה לומד, היה הולך לשדה, היה הולך למקום, לחוץ לעיר, מקום שאין אנשים, היה לוקח את תלמידיו, את כל החברה הקדישה, יושבים שמה ולומדים תורה ביחד, לומדים ומכוונים ועושים ברורים ועניינים, הוא רבנו הארי זה קודש קודשים. אז הוא רבנו הארי פעם אחת הלך ללמוד תורה בשדה וראה שכל העצים שם, כל האילנות היו מלאים בנפשות, המון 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 נשמות היו שם, עד אין מספר, בלי סוף, אלפים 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 של נשמות שרוצים תיקון, מחפשים תיקון. טוב, ורבנו הארי מדבר ואף אחד לא מבין אם הוא מדבר, היו תלמידים שלו יושבים איתו ביחד, ורבנו הארי מדבר, בסדר, יהיה לך תיקון, זה אני אתקן אתכם, אני אתקן אתכם, זה ומדבר, ואנשים לא מבינו מה זה כל זה. באו ושאלו את רבנו הארי, כבוד הרב, עם מי כבודו מדבר? מה זה, הכל כל יעקב? לא שומעים, מה, עם מי? לא שומעים דו שיח עם מישהו, עם מי כבודו מדבר? אמר להם רבנו הארי, אם היה לכם רשות לראות, הייתם תמהים על ריבוי הנשמות. מרוב הנשמות שנמצאים, שבאו לשם, אומר, כמה וכמה נשמות נמצאים שם. אומר, הייתם תמהים. אומר, ולכן אתם תכוונו בברכת יוצר אור ויהיה להם תיקון. אומר, שאתה אומר בברכת יוצר אור, אומר רבנו הארי, המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, אומר, מה תכוון שמה? המאיר לארץ זה יושבי הארץ בכללותה, זה כלל העם, כלל העם, האנשים, החיות, הבהמות, העופות, כל מי שנמצא בארץ תכוון עליו, המאיר לארץ ולדרים עליה, זה אותם הנשמות הקדושות שנדחו ממחיצתם העליונה, תכוון אותם שהקדוש ברוך הוא יזמין להם אדם כשר שיברך להם עליהם ברכת הנהנים. למה? רבנו הארי העיד על עצמו בשער רוח הקודש, כתוב שרבנו הכפר חיים מביא את זה בשלוש מקומות בהלכות ברכות,
אומר שרבנו הארי העיד על עצמו שאחד מהדברים היותר מועילים שזיקו אותו להשגת רוח הקודש, שהוא היה נזהר בברכות של ברכות הנהנין. יש לנו ברכות הנהנין, ברכות השבח, ברכות המצוות, ברכות הראייה, כן? יש כל מיני סוגי ברכות, ברכות ההודעה. יש לנו ברכות הנהנין. מה זה ברכות הנהנין? כל דבר שאתה נהנה ממנו, שאתה מריח משהו, איזהו דבר שהנשמה נהנה בו והגוף לא נהנה בו, אומרת הגמרא, זה דף ג' בברכות, זה הריח, שנאמר כל הנשמה תהלל יא הללויה. אתם יודעים גם מה מכוונים? כל הנשמה תהלל יא, מה מכוונים שמה? כל הנשמה תהלל, זה ראשי תיבות שם כף היטב, זה השם הקדוש שבו משה רבנו היקה את המצרי, זה שם הקדוש. אז עכשיו טוב, בכל אופן, אז אומר הרב, אז זה שאדם לכן צריך להשתדל שמברך ברכת האילנות, להשתדל לברך אותם בשמחה. וזה מי שמברך את ברכת האילנות בשמחה, אז הוא מתקן בזה גם עילוי נשמה להוריו הנפטרים נוחם עדן, וגם לנשמות שמגולגלות. ואם אדם, ואומר רבנו הארי, שמשהו זכה, כמו שאמרנו, זה על ידי, בעיקר משהו זכה להשיג השגת רוח הקודש, זה על ידי שהוא היה נזהר בברכות הנהנין. שאדם לוקח מריח משהו ומברך עליו, ברכות הנהנין זה אומר כל דבר שאתה אוכל ממנו, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, מוציא לה, כל דבר מאכל זה הגוף נהנה ממנו, זה נקרא ברכות הנהנין. שאתה מרח שהכל נהיה בדברו, תכוון בזה. כל פעם שאתה מכוון, אתה מתקן שמה איזה נשמה. לפעמים אדם קונה כמה בנדורה, אני יודע כמה קילו אתה מביא לבית, או איזה נדע תפוחים או משהו, יש בזול אתה קונה. עכשיו לא תמיד זה הולך לך בשבוע, אחרי שבועיים כבר מתחיל להרכיב, מה תעשה? אז רוב האנשים מה עושים? לוקחים את זה, טיפה רכוב וזורקים. אצלנו בבית לא ככה, אבא שלי חינך אותנו לא ככה. הוא אומר אפילו יש שם טיפה טובה, אתה לוקח ממנו, ואפילו לפעמים אפילו דבר רכוב, אפילו טיפה מזה אבא שלי לוקח. פעם שהייתי ילד עוד שאלתי אותו, אבא מה זה? הוא אומר לי, תגיד, ואם אני הייתי מגולגל שם, היית עושה? אתה יודע, זה מפחיד לחשוב. אבל זה אמת. הוא אומר, ואם אני הייתי מגולגל שם, אתה יכול לדעת עכשיו מי מגולגל בפרי, אולי סבא שלך מגולגל שם. אין לנו הרי ידיעה לדעת, אנחנו לא יודעים. אולי עכשיו במים שאתה שותה עכשיו יש שם איזה נשמה מגולגלת ואתה מתקן. כי הם באים בפירות ובירקות דווקא שמה, בשביל שאתה על ידי ברכות הנהנין שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, כן? אנחנו גורמים לזה עילוי גדול. וכמה שאתה מכוון יותר בברכה, אם אתה מכוון בשם השם, אתה מכוון אדון הכל היה עובד ויהיה, אלוקנו תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם, מלך העולם, שהקדוש ברוך הוא כל העולם שלו, שהכל נהיה בדברו, שכל זה הכל בדברו של הקדוש ברוך הוא. כמה שאתה יותר מכוון, אתה קוראים לזה יותר עילוי, עילוי בשמיים לנשמות, גם לעצמך וגם לנשמות. אז זה העניין של וירח את רח בגדיו. הקדוש ברוך הוא יעזור שנזכה בעזרת השם לברכת האילנות בשמחה, ונזכה בעזרת השם לקבל את חג הפסח. כמו שאמרנו, 30 יום קודם הפסח דורשים, שואלים ודורשים בלכות הפסח. ואומר רבנו הארי, כמו שאבנו מהבאר היטב בסימן תו ממזיין, שכל הנזהר מחמץ במשהו בפסח מובטח לו שלא יחטא כל השנה כולה. עכשיו איך יהיה מובטח לך? זה אומר החידה, איך יכול להיות? אומר, הרי ראינו הרבה אנשים ראינו שהם מביאים גלעת, הכל כשר, הכל תבילת כלים, הכל מעודר, אין פירור חמץ. יש אנשים כבר עכשיו, רוב הבית שלהם כשר בפסח, כבר אוכלים במרפסת, אוכלים בצד, אוכלים רק במטבח או משהו כזה. יש כבר אנשים שכבר בוררים אורז לפסח ועושים מחנות כבר לפסח. אומר, ראינו הרבה אנשים, ולא ראינו, המשיכו לחטוא בתוך הפסח. אומר, הנזהר מחמץ במשהו, מה הפירוש? לא רק בפשט, גם כן בדרשה בדבר. הנזהר מחמץ מיצר הרע. אז איך אתה תזהר מיצר הרע? שזה החמץ, היצר הרע שמחמץ את לבבנו, זה על ידי הכנה שאתה מכין את עצמך 30 יום, שכותב החסד לאברהם, רבי אברהם אזולאי כותב בספרו החסד לאברהם, שכל יום, בכל 30 ימים האלה שאנחנו נמצאים, כל יום יורד מהאדם, מפורים עד פסח, יורד ממך עוד קליפה,
עוד קליפה, עוד חתיכה, עוד טומאה, עוד טומאה יורדת, עוד רוח טומאה יורדת, ככה עשית הבא לליל פסח קדוש וטהור. קדוש ברוך הוא יעזור שנזכה בקרוב לגאולה השלמה, ונזכה להתמיד בתורה הקדושה, ונזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפרח ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדים.